הגענו לעופות דורסים, דורסי יום ודורסי לילה. ההבדל בין מה שראינו קודם זה שאלה מותאמים כדי לאכול בשר. לאכול בשר זה אומר עופות, יונקים קטנים, ויש לנו שתי סדרות של עופות, דורסי היום, הבזאים, ודורסי הלילה, הינשופאים. אוקיי? כשבעצם זה שתי סדרות שונות, לא שאחד דורס בלילה והשני דורס ביום. לא, יש הבדלים אבולוציוניים ביניהם, הבדלים אנטומיים ביניהם, והתאמה כדי לאכול את הבשר, כדי לאכול את הבשר הזה. בין היתר, פשוט דורסי היום הם אוכלים בקרעים קרעים. יש להם ראייה פנטסטית, יש להם ראייה עם רזולוציה אדירה. חלקם יכולים לראות חגב ירוק במרחק של מאות מטרים על רקע של דשא ירוק. לעומת זאת, דורסי הלילה הם יכולים לצוד בלי עיניים, רק מהשמיעה. יש לנו הבדלים פנטסטיים ביניהם. בין הדורסי יום פה אנחנו רואים את הנשר, אנחנו רואים את החיוואי, את הרחם, יש לנו פה עיתים, יש לנו פה את האיה, יש לנו פה דיות, הקווי חורף, קווי טי וכו'. בין דורסי הלילה יהיה לנו את האוח, את התנשמת, את הכוס. אני רוצה כבר עכשיו להראות לכם משהו שמצאתי קודם בכלוב של דורסי הלילה. יש לי פה צנפות. יש לי פה צנפה של אוח. מה שיש לנו כאן זה את השיער ואת העצמות של מחרסמים שהם אכלו יום לפני זה. בדורסי היום לא נראה צנפות. למה? כי הם קוראים חתיכות של הבשר. ועכשיו בואו נראה מה אנחנו יכולים למצוא פה בצנפות. הם פשוט מקיאים כאן את השיער שאנחנו יכולים לראות כאן. אם אני מפרק את הצנפה, אני אמצא פה שערות, אני אמצא פה גולגלות, אני אמצא פה עצמות וכו' וכו'. דבר שלא נמצא אצל דורסי היום. את ההבדלים החדים בין דורסי היום, הבזאים, לבין דורסי הלילה, הינשופאים, אנחנו נמשיך אחר כך מעבדה כדי לראות את הגולגלות, כדי לראות את ההתאמות שלהם לראייה וכו'. בהסתכלות על הגולגלות של נשר ושל אוח, אנחנו יכולים ללמוד מספר תכונות שמבדילות בין שתי הסדרות האלה. למשל, הכיוון של ערובת העיניים. אנחנו רואים שאצל הנשר, כנציג של בזאים, העיניים מופנות לצדדים. נכון, במרכז כאן יש כמובן איזשהו שדה ראייה תלת-ממדי, אחרת הוא לא יכול לטרוף. אבל כשאנחנו מסתכלים על הכיוון של ערובת העיניים של האוח, נציג של דורסי הלילה, למעשה אנחנו רואים שהעיניים מופנות יותר לקדימה, וזה אומר ששדה הראייה של דורסי הלילה התלת-ממדי הוא הרבה יותר גדול. אנחנו יכולים לקבל חיזוק כשאנחנו מסתכלים על הפוחלץ הזה של הבז, כנציג של הבזאים, כן? העיניים מופנות בעיקר לצדדים, ופה במרכז יש לנו שדה ראייה תלת-ממדי. לעומת זאת, כשאנחנו מסתכלים פה על הינשוף, מה שאנחנו רואים זה שהעיניים מופנות קדימה. זאת אומרת ששדה הראייה התלת-ממדי שלהם הוא הרבה יותר גדול, הרבה יותר רחב. בנוסף לזה, אנחנו יכולים לשים לב שערובת העיניים, באופן יחסי כמובן, של האוח, הם יותר גדולים מאשר ערובת העיניים של הבזאים, כן? מפני שלמעשה אנחנו מדברים על עיניים שהן הרבה יותר גדולות, כהתאמה לפעילות לילה. אבל אם אנחנו מסתכלים כבר על נושא העיניים, אנחנו צריכים לציין שבדורסי הלילה, למרות שאנחנו מדברים פה על דגם של עין של אדם, אבל בדורסי הלילה, ברשתית שלהם, איפה שהקולטנים נמצאים, יש לנו ריכוז הרבה יותר גדול של קולטנים שרואים בשחור לבן, כי ממילא בלילה לא רואים צבע, בגלל שיש מעט מאוד אור. מה עוד אנחנו צריכים להוסיף? אנחנו צריכים להוסיף שבהסתכלות שוב על הגולגולת, שהפתח של האוזניים בגולגולת של דורסי הלילה בעצם הוא לא בדיוק סימטרי. דבר שמאפשר להם לשמוע בתלת-ממדיות. זה מוזר לנו מאוד, התלת-ממדיות בשמיעה, אבל הם יכולים פשוט מאוד למקם את הטרף על ידי שמיעה, למקם אותו במדויק, כפי שאנחנו יכולים למקם על ידי ראייה. בנוסף לזה, אנחנו צריכים לציין את המבנה של הנוצות.
את המבנה של הנוצות. בדורסי היום, הנוצות הן נוצות רגילות, כמו שיש לנו למשל פה נוצה של יונה, כן? איפה שאנחנו רואים שכל הציציות פה הן ציציות רגילות. אנחנו יכולים לפרום ואנחנו יכולים לכוון את זה בחזרה. כשאנחנו מסתכלים פה על השוליים של נוצה של תנשמת, מה שאנחנו רואים פה זה מין מסרק. והמסרק הזה, כפי שאתם רואים פה בציציות האלה, למעשה הוא חותך את האוויר בצורה שקטה. ולכן אנחנו יכולים לשמוע בתעופה חרישית, שוב, לשמוע בתעופה חרישית את המעוף של דורסי הלילה. כשהם עוברים מעלינו, אנחנו לא שומעים אותם, לא שומעים אותם. והם עוברים בלי לעשות רעש, כי אם הם יעשו רעש, בלילה הנטרף פשוט יגלה אותם לפני שמגיעים אליו. עוד משהו שאנחנו חייבים לציין, זה שבדורסי היום, לדוגמה הבאז הזה, מה שיש לנו, יש לנו לפעמים דו-צורתיות זוויגית, דבר שלא קיים בדורסי לילה. קשה לנו להבדיל בין הזכר לבין הנקבה. בחלק מהמינים של דורסי היום, כמו למשל בבאז הזה, יש לנו כתם שחור, והכתם שחור הזה בזנב אומר לי שהבאז הזה הוא זכר. במינים אחרים זה יהיה פשוט הצבע של הראש, או פרטים אחרים, אבל זה קיים, דו-צורתיות זוויגית. כשאנחנו מסתכלים על סידור האצבעות של דורסי הלילה, אנחנו רואים שיש להם 4 אצבעות עם תופרים מאוד מאוד חזקים, כשהאצבעות הן מופנות 2 קדימה ו2 אחורה. ואז כשהוא תופס טרף, איך הוא תופס אותו? הוא תופס אותו ככה לרוחב, ולפעמים אנחנו יכולים לראות את התנשמות או את הינשופים, שבעצם הם עפים עם הטרף, כשהטרף הוא לרוחב, לא לכיוון התנועה. לעומת זאת, בהסתכלות על האצבעות של בזאים, אנחנו רואים שיש להם 3 אצבעות קדימה ו1 אחורה. גם 4 אצבעות, אבל 3 קדימה ו1 אחורה. ואז למעשה הטרף הוא מכוון בכיוון אחר. למעט השלח. השלח שהוא גם בזאי, אבל הוא טורף דגים. ואצלו אנחנו יכולים לראות שיש לו 2 אצבעות קדימה ו2 אצבעות אחורה, בדיוק כמו שבדורסי הלילה.